שבת שלום וברך לכל הצופים היקרים שלנו. פרשתנו, פרשת נשוא וגם ערב חג השבועות. רציתי לעמוד על נקודה מאוד חשובה לכל אדם. איך לנצל נכון את התפקיד שהוא יש לו, את המעמד שלו. פרשתנו כותבת התורה, והיה המקריב היום הראשון את קורבנו, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. וקורבנו כערת כסף וכו'. שואלים המפרשים כמה שאלות. התורה כנראה כותבת לנו את קורבנות הנשיאים, והמקריב הראשון הוא היה נשיא של שבט יהודה. ועליו התורה כותבת את הסגנון, והיא המקריב ביום הראשון את קורבנו נחשון בן עמינדב. ואחר כך ממשיכה וקורבנו כערת כסף. ויש כאן שינויים גדולים מאוד בקורבן של נחשון מיתר הנשיאים. ראשית, לא כתוב בו נשיא. למטה יהודה, אצל כל הנשיאים האחרים כתוב. למשל, ביום השני הקריב נתנאל בן צוהר, נשיא יששכר. ביום השלישי נשיא לבני זבולון, אליהו בן חילון. כך בכל הנשיאים. רק אצל נחשון אין את התואר של נשיא. למה? הרי במקומות אחרים התורה כותבת תואר של נשיא. למה כאן בהקרבה השמית את המילה נשיא, את התואר של נשיא? שנית, בכל הנשיאים כתוב פעם אחת קורבנו, וקורבנו, קורבנו כך וכך. פה אצל נחשון פעמיים המילה קורבנו. והיא המקריב ביום הראשון את קורבנו, נחשון בן עמינדב, וקורבנו פעמיים, למה? מה שלא נאמר בשום נשיא. דבר שלישי, למה כותבים וו החיבור וקורבנו? קורבנו, הרי זהו המילה פתיחה וו, זה כאילו מחבר אותנו לקודם, שאין לנו שם שום דבר, אין עוד קורבן, אם כן פתאום נכתב וו החיבור. ביתר הקורבן, ביתר הנשיאים גם כתוב קורבנו כך וכך, לא וו החיבור. למה פה נכתב וו החיבור? ועוד שאלות ששואלים המפרשים גם כן. בעל התורים כותב שהוו הזה שכתוב אצל נחשון בן עמינדב זכה לשישה בנים, לשישה ברכות. למה? מה הוא שונה מכל הנשיאים? למה דווקא אצלו יש וו מיותר ועוד הוו מרמז על שישה בנים מיוחדים ושישה ברכות? למה כל זה? מה ההסבר בכל העניין הזה? כדי להבין את הדברים, מוריי ורבותיי, בואו נתאר, ניכנס קצת למעמד הגדול, המיוחד במינו, שמתחילים לחנוך את המשכן, והראשון שהולך להקריב את הקורבנות, זהו נשיא שבט יהודה. כמה האדם יכול להסתחרר ממעמד כזה רם ונישא? הוא הראשון שמעלה קורבן על המזבח. ביום השני זה כבר חוזר על עצמו, קל וחומר שלישי, רביעי, חמישי. אין הרבה מה להשפיע על האדם. אבל ביום הראשון, הקורבן הראשון שמעלה אותו על המזבח, איזה תחושה זה נותן. בן אדם מתוך המעמד הזה, מתוך ההשגה הזאת שהגיע אליה, זה דבר שמסחרר את האדם. האדם כבר, הגאווה בוערת בקרבו. כך מטבעם של דברים אצל אדם רגיל. באה התורה ומעידה לנו, נחשון, אמנם הוא היה הראשון בנשיאים שמקריב את הקורבן, אבל שימו לב למה התורה מדגישה לנו. שהוא עם כל המעמד האדיר הזה, העוצמתי הזה, שהוא הגיע והשיג, ההקרבה הראשונה שהייתה לו זה הקרבה העצמית. את כל הגאווה, את כל המעמד, את המעמד של נשיאות, הוא ממש כל כך עבד על עצמו, לדעת שהוא גם בן אדם כמו כולם, ולא להתרברב, ולא להחדיר בליבו איזו תחושה של גאווה, כיוון שהוא יודע שזה שליחות. כל תפקיד שאדם יש לו זה שליחות מבורא עולם.
והוא הצליח להגיע למצב שהוא מקריב את כל התחושות הפנימיות שמתרוצצות בליבו של כל אדם במעמד כזה נשגב, ולכן התורה מדגישה, ויהי המקריב ביום הראשון את קורבנו. מה זה את קורבנו? איזה קורבן הוא הקריב? נחשון בן עמינדב, אין נשיא. הוא הקריב את כל המעמד שלו. הוא התגבר על הכל. הוא ידע למרות כל המעמד לא להסתחרר, לא לאבד את השליטה, להבין שזה סך הכל, הכל של בורא עולם וזה שליחותו. לכן בעצם הקורבן הראשון זה הקרבה העצמית, התכונות, המידות, שזה הקורבן העצום הראשון. אחר כך וקורבנו, עם וו החיבור, יש לנו עוד קורבן, כמו שכל הנשיאים הביאו, וקורבנו כך וכך. לכן דווקא אצלו כתוב עם וו, ולכן דווקא אצלו כתוב בלי התואר נשיא, ולכן הוא זוכה וו ברכות, וו בנים. הוו הזה הוא לא סתם וו, הוו הזה הוא תומן בחובו, שיש לפני כן עוד קורבן, שזה הקורבן של התכונות הפנימיות. כי מטבעו של אדם, כשיש לו איזה מעמד, הוא פשוט מאבד את השליטה. הוא כבר משנה כיוון, ההתנהלות שלו, ההתנהגות שלו. זה למעשה מה שקורה עם אדם. והתורה רוצה ללמד אותנו מה גדולתו של נחשון, בזה שהוא הקריב את התחושה הזאת. כמו שהגמרא יש, הגמרא מספרת בירושלמי, במסכת אבמות פרק י"ב, שפעם אחת באו לרבי לבקש רב, שיהיה להם רב. ואז אמר להם, אני אשלח לכם תלמיד חכם מיוחד במינו, שקראו לו לוי בר סיסי. וכמובן, אם רבי יהודה, נשיא עם ישראל, אומר להם שזה רב מיוחד במינו המובחר בתלמידיו, הבינו בעיניים עצומות שהם זוכים לאיזה רב מיוחד. והנה הגיע לשם, כמובן, עשו לו כבוד מלכים. ומה קרה? שואלים אותו שאלה, לא עונה. שואלים אותו בהלכה, לא יודע. שואלים אותו בהגדה, לא יודע. איפה ששאלו, פתאום הוא לא מבין, הוא לא יודע. לא יודע מה קרה לו פתאום. בקי בכל התורה כולה, הוא לא יודע לענות כלום. באו לרבי, שאלו אותו, כבוד הרב, מה יהיה? שלחת לנו, אמרת לנו שזה הבכיר הכי טוב, הוא לא יודע לענות בשום מקום. כל מה שואלים, הוא לא יודע לענות. הוא קרא לו, לא יכול להיות. קרא לו. אמר לו, תלמידו היקר, לוי בר סיסי, לצערי הרב, אני הגעתי לשם, מה עשו לי? איזה במה, איזה כבוד, איזה יוקרה. זה סחרר אותי. פשוט הכניס בי איזה גאווה, נשכח ממני הכל. כיוון שהגאווה הזאת, הסחרור הזה, הוא לא נכון. אדם צריך לדעת שזה שליחות. זה תכלית של התפקיד שלך, המעמד שלך, זה לנצל אותו איך לעזור לכלל. ולצערנו, כשאדם מנצל את זה לרעה, הוא מאבד את התכלית שלו, את השליחות שלו. ראיתי בספר כיסא רחמים, מספר מעשה, היה איזה עשיר אחד שהיה ממש הצליח, ברוך השם זכה לאישה, בנים, עושר וכבוד. כל הזמן היה הולך, כמו שאומרים, עם אף למעלה, או חזה נפוח, איך שאנשים אוהבים לומר. הכל ככה כולו תמיר, מתגאה, מתרברב על כולם, המעמד שלו, היכולות שלו. הולך ככה כל הזמן בשחצנות. איזה הצלחה הצלחתי, ברוך השם. אז מסופר שם מה קרה לו. יום אחד הוא הלך לטייל, ונאבד ביער שהוא הלך. לא ידע מאיפה לצאת. והתחיל ללכת וללכת וללכת, וככה יום ויומיים, ואין אוכל, אין שתייה, המצב שלו ממש הרגיע להתמוטטות. והוא יושב מרוב ייאוש ובוכה, עוד מעט הוא הולך למות. והנה פתאום עובר לידו איזה אדם, ויש לו מים. הוא אמר, אולי אתה יכול לתת לי לשתות קצת מים, אני פשוט כמה ימים איבדתי את הדרך, הולך למות. אמר לו, אין בעיה, כמה אתה מוכן לשלם? אמר לו, מה שאתה רוצה, כמה שתגיד לי, אני אשלם לך. אמר לו, אני לא רוצה כסף. אז מה אתה כן רוצה?
אבל לא, אני רוצה חצי מהזכויות שלך, מכל המצוות שעשית בחיים. מה, זה מה שאתה צריך? כאן איתך כסף, ויכוח, זהו זה, אתה רוצה בבקשה. אין לו ברירה, מוציא שטר, כותב, מוכר לו חצי זכויות. נתן לו לשתות ולשתות ולשתות ולשתות, עד שממש התפוצץ מרוב שתייה. אוקיי, אותו אדם הלך לדרכו, והוא ממשיך עלה לחפש את עצמו, למצוא את הדרך. אבל לא עבר זמן מעט. ומרוב המים האלה שהוא שתה, קיבל כזה כאבי בטן, לא יכל לזוז במקום. צרח צרחות עם מי מרוב כאבים. והוא יושב ובוכה מרוב כאבים, ואז עובר עוד פעם איזה בן אדם, רואה בן אדם בוכה, מה קרה, למה אתה בוכה? אומר לו, יש לו סבל נורא והיום, כאבי בטן. אומר לו, אני רופא, אני יכול לעזור לך. כמה אתה תשלם? אומר לו, כמה שאתה רוצה, רק תרפא אותי. אמר לו, לא, אני לא רוצה כסף. אני רוצה חצי מהזכויות שלך. לא היה לו ברירה, עוד שטר. ואז פתאום הקדוש הוא פוקח לו את העיניים, מוצא את עצמו, מוצא את הדרך, יוצא מהדרך וחוזר אל ביתו, אבל כל כולו מדוכדך, עצוב, שבור, איבד את כל עולמו. מה קרה? למה הקדוש הוא עשה לו את כל זה? הבין ותפס את עצמו שאסור לאדם לנצל את המעמד, את המקום למלות את התפקיד שלך, את השליחות שלך, אתה מתרברב, מתגאה, כאשר הוא רצה להראות לך שזה לא שווה כלום. ואז הוא ישב ובכה ובכה ובכה. איך הוא נפל בכזה רשת? מרוב הבכיות הוא נרדם, שהוא התחרט על כל מה שהוא עשה. ואז נגלה אליו אליהו הנביא בחלום, אומר לו, תשובתך התקבלה אצל בורא עולם, כל זה כדי ללמד אותך, אין לך במה להתגאות ולהתרברב, הכל זה שליחות של בורא עולם. הנה השטרות, הכל חוזר אליך, אבל מכאן ולהבא, אתה כבר מבין את הדרך שצריך האדם להתנהג. זה למעשה הדרך הנכונה, שאדם צריך לדעת שהתפקיד שלו, שהוא מקבל, זה לא בשביל לנצל את זה לעצמו, להתרומם, להתגאות. אני זוכר שכאשר הנשיא אובמה, אני לא חזוך אלי למחפש ללמד סנגוריה על גויים, אבל מוסר צריך לפעמים ללמוד גם מגויים, שאז הפתק המפורסם שהוא שם בכותל והוציאו את זה ובסוף פרסמו מה הוא כתב, והוא ביקש שלושה בקשות. אחת הבקשות שהוא ביקש, שלא יסתחרר מהגדולה אם הוא יהיה נשיא. שידע להמשיך הלאה להיות בן אדם לכל הסובבים אותו. כי באמת בני אדם לצערנו הרב מקבלים תפקיד. אם אנחנו ניקח היום, לצערי לדוגמה, אני לוקח את הדוגמה הזאת, הפוליטיקה. כולם יכולים להיות על ידך וקרובים אליך לפני הבחירות. אחרי הבחירות אתה לא רואה, לא שומע. מבחירות לבחירות, אתה לא יכול לא לפגוש, לא לדבר, לא לראות. יש עוזרים, יש יועצים, יש סובבים, יש מזכירים, יש הכל. ועסוקים כל הזמן, ואין זמן לכלום. רק לפני הבחירות צריכים אותך. השם ישמור, זה נקרא שמנצלים את כל המעמד לרעה. במקום להבין שכל תפקיד וכל מעמד שהשם נותן לאדם, לדעת שהתכלית שלו והמטרה שלו, זה רק כדי לעזור לאחרים. אז אחד זוכה מאושר, אחד זוכה לחוכמה, אחד זוכה לכבוד, לאיזה שלטון. זה המסר של נחשון ונעמי נדב. המסר הוא כדי לזכות לשפע, לברכה, להצלחה, ושהתפקיד באמת ימשיך הלאה ולהחזיק בו מעמד, זה כשאדם יודע למלות את השליחות. אדם שמפנים שכל זה שליחות מעת השם, זה לא העושר שלך ולא הכבוד שלך ולא השליטה שלך ולא המעמד שלך. כי ברגע אחד הכל מתאפס. החוכמה היא שבן אדם יודע לנצל את המעמד ולדעת מה אני יכול להועיל מהמקום שאני נמצא בו. אם זה בחוכמה, אם זה בכבוד, אם זה בעושר, זה לא משנה מהו. הכל זה שליחות של בורא עולם. זו הדרך שצריך להפנים כל אדם, ולכל אדם יש לו איזה מעמד.
יש מעמד אחד יותר גדול, אחד יותר קטן, לפעמים בתפקיד, תפקיד שיש לך נראה פשוט, אבל התפקיד הזה נזקקים אליך כמה אנשים. אותו דבר, המושג הזה נמצא אצל כל אדם, שאתה צריך למצות ולנצל את התפקיד לחולל חסדים עם כלל הנזקקים אליך, כי זה השליחות שלך בתפקיד. ואם השם יעזור, בעזרת השם נזכה כולנו לדעת לנצל את המעמד שלנו, לדעת למצות את זה בצורה הנכונה והחכמה. זו הדרך שבעצם נמלא את תפקידנו, זה הדרך שננחיל את ההצלחה, את הברכה ואת הגדולה לדורי דורות, רק כאשר נדע לעשות את השליחות שלנו. אספר לכם סיפור שהיה איתי פעם אחת, הייתי במקווה ביום שישי, ואז באו, דפקו לי שיש שוטר שעושה רפורטים לרכבים שליד המקווה. גמרתי להתרחץ ולטבול במקווה, אני יוצא מהמקווה, אני מוצא את השוטר, שהוא עם הפנקס של הרפורטים, וכמובן ליד המקווה הרי הרבה באים לי ליום שישי להתרחץ, והוא רושם רפורטים. ראיתי אותו, פניתי אליו, אמרתי לו, שוטר יקר, זה הרכב שלי פה, אני חונה גם במקום לא נכון. אז קודם כל, לפני שאני אדבר איתך, תרשום רפורט לרכב, שלא תחשוב שאני בא בשביל הרפורט שלי. אני רב העיר, אתה שוטר, לך יש תפקיד ולי יש תפקיד. אבל אני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה. אם היית מוכן להוריד את המדים של השוטר מעליך, תנסה קצת להתנתק מהמעמד שלך, ותהיה כאזרח. בוא ננסה לחשוב ביחד, היכן ניתן לחנות כאן כדי, ביום שישי כדי להתרחץ. הרי הכל אדום ולבן לכל האורך, או חניות פרטיות. מה על בן אדם שבא לפה, מה היית עושה במקומי, במקום השני, במקום השלישי? הוא מסתכל, מסתכל, אומר לי, תשמע, אתה צודק, אין לי מילים, אני אגיד לך. זה בעיה שעשו ככה תמרורים. אמרתי לו, אתה צודק, גם אתה. נכון שזה התמרורים, אבל אל תהיה צודק, תהיה חכם. תלמד, זה לא העיקר אם יש לך מדים, אני צריך לעשות ככה. תלמד גם לרדת למקום של העם. אדם צריך לדעת לנצל את התפקיד שלו כמו כל אזרח. לא לחשוב שאם יש לך מדים, אז הכל לך מותר. זה החוכמה. וזה כך בכל תפקיד ותפקיד שאדם יש לו, צריך לדעת לנצל את זה בצורה הנכונה. ויהי רצון שנזכה כולנו לנצל כל אחד ואחד את מעמדו ואת תפקידו ואת שליחותו בעולם, לעשות רצון הבורא ולהתברך בשפע של ברכות עד בלי די. שבת שלום ומבורך לכל מאזינינו היקרים.